מה זה שיש לזה? כי זה טבעי לרצות, כן? זה טבעי? למה זה טבעי? נניח שזה טבעי, אבל למה הטבע הוא כזה? כי המוח משחרר יותר. ולמה המוח משחרר יותר פעמיים? המוח משחרר יותר. ולמה הוא משחרר יותר? אני לא יודע, כי זה הטבע. אז אתה לא יודע, אז תמשיך לשאול. ולמה זה החיים? ולמה זה ככה? ולמה זה ככה? אבל למה זה ככה? זו התשובה שאני לא יכול לתת... אבל למה זה ככה? מה? אני לא יכול לתת לזה הסבר, למה זה ככה? יפה. אז השיטה שלי אומרת שאתה צריך לשאול למה, עד שלא תהיה יותר אפשרות לשאול למה. אז שמה יש אפשרות? למה חלק מהדברים מעניין? חלק לא מעניין. אני לא אכפת לי. אתה צריך להמשיך לשאול עד שלא תוכל לשאול. אתה יכול לשאול למה? יש לך אפשרות לשאול למה? שם אני לא יכול כבר לשאול. אתה לא יכול לשאול, אתה לא יכול למצוא תשובה. אני לא יכול למצוא תשובה. אבל לשאול, אתה יכול? אתה יכול לשאול או שאתה לא יכול לשאול? למה אני רוצה להרגיש יותר ענה? כן. כי אני מרגיש שיש עוד פוטנציאל יותר ליהנות. האם זה מחייב אותך שתרצה ליהנות? זה לא מחייב שאני רוצה ליהנות. יפה, אז למה אתה רוצה ליהנות? כי אני מרגיש, מוגבל תקשיב, יש לך הסבר כללי לחיים על העניין הזה? כן. היית מסופק ממנו? הוא מספק אותך? אתה יכול לשאול עליו, יש? אתה מבין את כל הסיבות שלו? את כל הסיבות שלו לא, אבל אני מרגיש שיש הרבה יותר רבדים של ענה שכאילו אפשר לפרוץ אליהם. אבל למה אתה רוצה אותם? למה אתה רוצה הנאה? טוב, לא משנה, אנחנו עברנו נושא, אני רק רציתי לתת לך דוגמה, מה הכוונה לשאול למה? למה? אתה שאלת מה השיטה של אליעד, תשובה, אולי יש לי שיטה לאליעד, אחד הדברים שמייחדים אותי זה, קוראים לזה 100%, לא משנה מה אתה עושה, רק תעשה את זה 100%, החלטת לשאול למה, שאל למה עד שלא תוכל יותר לשאול למה. לא עד שלא תמצא תשובה, לא עד שתקבל סחרחורת, עד שלא תוכל לשאול למה. אתה יכול לשאול למה, תמשיך, לא רע, תמשיך, לא משנה מה יקרה, זה הכל. או שתמצא שאלה יותר טובה. עד כדי כך שגם לא תוכל לשאול למה, כי שאלה יותר חשובה מזה. אז למה אני רוצה ליהנות? למה אני לא רוצה להרגיש יותר טוב? כי עכשיו אני סובל, אוקיי. לא, ולא למה? כי אני מרגיש... למה מלכתחילה במנגנון שלך אתה רוצה ליהנות ולא לסבול? למה שזה יהיה ההפך? ככה לא תסבול. ככה אני לא אסבול. כן, אבל אתה סובל בגלל שאתה רוצה ליהנות ולא לסבול. למה? אתה יודע למה אתה סובל? רק בגלל שאתה לא רוצה לסבול. אם תגיד לעצמך, אני מעכשיו לא אכפת לי לסבול, באותה שנייה אתה מפסיק לסבול. מבין? זה הכל. עוד פעם, אחד, למה אני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע? שתיים, למה יש דברים שאני רוצה אותם, יש דברים שאני לא רוצה אותם, זה כל הסיפור. אחד, למה אני רוצה? שתיים, למה אני רוצה שיהיה כרצוני? למה רצוני כרגע הוא X, ולמה חשוב לי שהמציאות יהיה כרצוני? זה אני מבין, אבל בהבנה האינטלקטואלית הבנתי, בהבנת השכל הבנתי. מה הבנת? הבנתי שבסדר, שיש דברים שאני לא רוצה לסבול מהם, למה אתה לא רוצה לסבול? גם יש שתי שאלות. אחד, למה באופן כללי אתה לא רוצה לסבול? שתיים, למה יש דברים מסוימים שאתה מגדיר אותם כסבל? לאיזה תשובה אתה עונה? לאיזה שאלה אתה עונה? בוא ניתן דוגמה. מה גורם לך לסבול? תן דוגמה. אינטראקציה עם ההורים בבית. יפה. עכשיו, רע לך מאינטראקציה עם הבית? גם. רע, אוקיי, עכשיו. אחד, אתה חושב שזה רע, שתיים, אתה לא רוצה להרגיש רע. למה אתה לא... אני חש. אני חש. למה אתה חש מזה רע, למה? כי אני מרגיש חנוק. ולמה אתה מרגיש חנוק? כי אני חנוק שלהם. ומה אכפת לך שאתה מרגיש חנוק? אז אתה מרגיש חנוק. לאיזה שאלה אתה רוצה שאני אשאל אותך? למה אתה מרגיש חנוק, או למה אתה חושב שחנוק, או למה אתה לא רוצה להרגיש חנוק? איזה שאלה אתה רוצה שאני אשאל אותך? זאת אומרת, יש פה שתי שאלות. אחד, למה אתה מרגיש חנוק? שתיים, למה אתה לא רוצה להרגיש חנוק? אתה
אתה מבין מה אמרתי? מה אתה מבין? כן, אני מרגיש שיש... אתה אמרת שיש שתי שאלות? כן, אני מרגיש חנוק. למה אתה מרגיש חנוק? ואז מה אתה מרגיש חנוק? כי אני מרגיש שיש כאילו דברים רגשיים, לא יודע, קשרים פה בראש של התת מודע עם ההורים שלי, שכשאני בא איתם באינטראקציה, אז זה עדיין, זה מציף את ה... יוצר לך תחושה של מחנק. נכון. עכשיו יש שתי שאלות. אחד, למה יש הדברים האלה במוח שלך? שתיים, למה זה מציף? שלוש, למה מפריע לך שזה מציף? כי אני יוצא מאיזון, זה... אז מה אם אתה עצה מאיזון? אז מה אם אתה עצה מאיזון? אז תצא מאיזון. אפשר להסתעף פה להרבה זוויות. אחד, אז למה אתה עצה מאיזון? שתיים, למה אתה עצה מאיזון? אפשר גם להסתעף לכל מיני זוויות. כשאני יוצא מאיזון, אז זה לא נוח, ואני סופר. אז תסבול, למה אתה לא רוצה לסבול? כן, ואז אתה לא רוצה לסבול. אתה שואל, סליחה. אני לדוגמה גם לא רוצה לסבול. ואני אפילו לא שואל את עצמי למה. אז מה זה גורם לי? שאני סובל בלי לדעת למה בעצם. אה, חיים קשים, אבל כדי שאתה לא תהיה כמוני, אז אתה תסתדר למה, אולי איפה הוא תוכל לפרוט את המנגנון. לא, עכשיו, סיפרתי את הדבר הזה, אם אתה לא, אם לא אכפת לך מזה שאתה... מה אכפת לך לסבול? מה יש לך אתה? תסבול, כן. רגע, תסבול. אם אני מקציב את הדוגמה... קום בבוקר, איך אפשר לסבול היום? מה עושה? לא, שנייה. אם אני מקציב את הדוגמה, מקציב לגמרי, כאילו, סיפרתי לידיד שלי, אז הוא אמר, רגע, אז אם אתה אומר שאם אתה לא מתנגד לסבל, אז כיפך. אז בוא נצמיד, לא יודע, מגייץ, בוא נצמיד אליך מגייץ 300 מעלות לבטן. אז מה, תהיה... נו, אז... תהיה מואר אחרי זה? אני חושב שואל מואר, אבל... אז לא, תסבול, אז תקן איזה דרך. דרך אגב, יש אנשים שמנסים להגיע להערה. נו. על איזה סיבופים. יש כאלה, לדוגמה. אבל הם לא מסבבים את עצמו עד הסוף, כי הם מפחדים. מפחדים מהמחת כאילו? מפחדים מלא להיות מוארים. טוב, מה אתה רגע? מה לבין הזמן אם לבין למה? קודם כל, למה הקשר שלך עם הורים שלך גורם? למה הקשר שלך עם הורים שלך גורם לך להרגיש רע? האם זה מחויב שהקשר שלהם איתך יגרום לך להרגיש רע? שתיים, נניח שזה מחויב שזה יגרום לך להרגיש רע. אז מה אם זה גורם לך להרגיש רע? קודם כל, למה זה גורם לך להרגיש רע? ואז מה אם זה גורם לך להרגיש רע? שתיים. כל פעם שהוא נותן לי קי, כל פעם שהוא נותן לי קי, תשובה, שאלה ראשונה, האם הקי הזה מחייב את התוצאה? כי משהו, האם הכי הזה מחייב את המשהו הזה? האם הכי הזה גורם לכך שהיא מוכרח לקרות המשהו? לא, אבל אני אגיד לך מה אני אומר, כי אני מרגיש שכאילו, שהלמה כאילו מושך אותו כמו של ה... אתה בסוף צריך למצוא, למצוא מה מפעיל את המנגנון. זה בסוף. אתה, יש אירועים, מה מפעיל אותם? מה מפעיל את הרצונות, תחושות, מחשבות, הדגשות, שמש, שרח, כוכבים? מה מפעיל את זה? מה מפעיל את זה? מאיפה זה נובע? וגם על זה שאלות, ולמה זה מופעל ככה ולא אחרת? הנדלים מצאו את החלקיק האלוהים, נכון? מה הם לא מצאו? את מי שברא את אלוהים. אתה מבין את הקטע? לא משנה מה מצאו. מי ברא אותו? למה ברא אותו ככה? מה לפני? לא מצאו כלום, רק מבלבלו את המוח. לא מצאו, היו שואלים אותי, תמול, תקשיב, בכל מקרה לא צריך להשקיע, למה לך לנסוע בדרך? הוא אומר, לא, אני רוצה להתקדם. טוב, בכל מקרה בסוף אתה לא יכול להתקדם מעבר לקיר, אלא רק באמצעות הספר. אז בוא תתחיל מעכשיו. כאילו, המדענים הם די טיפשים באופן כללי. אפשר להגיד שהם חכמים, אבל בוא נבחר להגיד שהם טיפשים. למה? כי זה לא מגניב. סיבה מספיק טובה. הם מנסים להוכיח דברים רק באמצעות החושים, כי אם זה באמצעות שכל, למה צריך לעשות ניסוי? תוכיח בשכל. למה צריך לעשות ניסוי? אם אתה רוצה, תוכיח באמצעות השכל, שב תפצח משוואות עד שתוכיח אם יש חלקיק אלוהי או אין חלקיק אלוהי.
למה אתה צריך להתחיל לעשות ניסוי וניסוי וניסוי? בשביל מה ניסוי? תחסוך את הכסף. אלא מה, שאתה אומר, לא, אני לא מסוגל להוכיח בשכל אם יש שואל. אז בוא, נעשה סיפורים, ואז נרשום למטה בכוכבית, אבל אנחנו לא בטוחים בזה. כי זה רק רשימו, שזה רק... אנחנו לא ראינו אותו, אנחנו רק נדמה לנו שהוא היה פה, וגם לא בטוח שזה הוא. אז זה בסדר, אז זהו, אז כאילו, מה נתן הסיפור? מה זה נתן? שב, תפעיל את המוח שלך, תפצח, יש חלקיק, אין חלקיק, עד שתגיע לוודאות, וזהו. בסדר, נו, מכירים את העניינים. וזה כן, נשים לעשות תצפיות, וכולי וכולי. לא מסתכלים על המהות של הדברים. אוקיי, טוב, אתה הבנת? אני הבנתי. מה אתה הבנת? הבנתי כאילו ששואלים למה עד הסוף, על כל תשובה שמתרחשת, ואז או שאתה מגיע לתשובה שאני רוצה להרגיש יותר טוב, כי אני מרגיש רע, בסדר, זו תשובה אחת, אני רוצה... אפשר לשאול למה אני רוצה להרגיש יותר טוב, ואני אומר, תראה, למה אני רוצה להרגיש יותר טוב, ולמה אני מרגיש רע? כל זמן שאפשר להמשיך לשאול למה, תמשיך לשאול למה. אם תתעייף, אז תנוח. ותקום, אתה משאיר לשאול למה. אם תרגיש שאתה מבזבז זמן ואתה כבר אומר כן, אבל איך אפשר להמשיך ככה? אבל איך אפשר להמשיך ככה? אבל זה לא מסתיים. אני כל פעם נח, אני מנסה לצבור כוחות, ואני עוד פעם שואל למה, אבל לא מגיע לפתרון. אז מה שאתה צריך לעשות, אם אתה מרגיש שאתה, כאילו, אתה יודע, שזה תהליך אינסופי, אז תתחיל לרוץ יותר מהר. תפסיק לנוח, למה אתה נוח? ואם אני שואל למה? ואין פתרון. אז הלמה עצמו יכול לפחות? אין פתרון או אתה לא מוצא פתרון? אין פתרון או אתה לא מוצא פתרון? שנייה, אם אני שואל למה... היא לא באה או לא עוד לא באה? אם אני עוד לא באה או שלא תבוא, אז הלמה עצמו יכול לפרוץ לי? כן. את הדרך? כן, כן. 100%? 100%. כן, כן. מה אתה שומע? תראה, בדימוי, נגיד שמתקינים הסגן הדומה. כן, דימוי יפה. עכשיו נגיד קודחים בקיר, צריך, אבל שצריך לקדוח כדי שיחזיק בכל הסיפור. עכשיו, יש, שקודחים, יש דבר שנקרא, למרות שאתה דווקא לדבר מסגרים, אבל זה אופן כללי, כי שם צריך לשים מס על משקל, יש נגיד קידוח בקיר בטון. עכשיו זה כאילו קיר בטון, כאילו בטון, אתה לא יכול לקדוח. אף שאלה, אבל אתה צריך לעבור לצד שני, אז אי אפשר, אבל אני מחויב לי שאני רוצה להיות שם דרך הקיר הזה. אז אתה מתחיל לקדוח בתוך קיר בטון. אז אתה צריך מקדח מיוחד,